עוד דוגמה לדרך להעביר את הזמן במחסום, זה למשל שבן אדם מגיע וכבר מראה את התעודה והכל. עכשיו, מאחר שמשעמם לך, או משעמם למפקד הספציפי שזה היה התחביב הגדול שלו, הוא היה עושה להם כל מיני חידונים. היה מסתכל על התעודה ומתחיל לשאול אותם כל מיני שאלות. עזוב שיש המון מכוניות שמחכות בתור, כן? אבל הוא יש לו זמן, הוא עכשיו רוצה לעשות חידון לפלסטיני. והוא מתחיל לשאול אותו כל מיני שאלות על החיים שלו, מסתכל בתעודה, איפה אתה גר? אז הוא אומר בית חנינה, הוא אומר בית חנינה, נכון מאוד, מתי עברת לבית חנינה? מתחיל לשאול אותם שאלות, כשהמטרה זה בעצם לשאול, למצוא את השאלה הקטנה שהוא לא יודע, כן? מה התאריך לידה שלך? ואם הבן אדם לא זוכר, מה התאריך לידה או מה המקום לידה, מה שכתוב לו בתעודת זהות, מתחיל להגיד לו, אתה משקר, זה תעודה מזויפת, זה לא התעודה שלך, וגם הוא יכול לשים אותו בצד במשך כמה שעות, יכול לבקש ממנו רישיונות רכב, אפילו שאין לו סמכות לבקש רישיונות רכב. וחשוב להבין שהאנשים האלה, אם הם יכולים לעבור במחסום חיזמה, זה אומר שהם תושבי מדינת ישראל, יש להם תעודת זהות כחולה בדיוק כמוני וכמוך. הם אנשים, הם אזרחי ישראל, זה לא פלסטינים שאפשר להתעלל בהם ביתר קלות. אבל גם האנשים האלה, מי סופר אותם בכלל? הם מגיעים למחסום, הם ילכו להגיש תלונה, ואם הם יגישו תלונה, מישהו בכלל יתייחס לזה? אז אתה יכול לעשות להם חידון, ולחכות להתאמה הלא נכונה של המילה, או לסדר הלא נכון של הילדים שלו, או למקום שהוא הוציא את הרישיון רכב, ואז להגיד לו, אתה משקר, אתה חשוד. ולשים אותו בצד שעתיים, ואז לבלוק לו את תעודת זהות, ואחרי שעתיים, אחר ואין לך באמת קייס, ואתה יודע שזה כן הוא, להגיד לו, טוב, בסדר, תיסע.